שעה זו ראשי מפלגות הקואליציה מתכנסים ודנים בריכוך חלק מהחוקים בדרך לחקיקה שדוהרת כל הזמן קדימה. יש שאומרו ריכוך, יש שאומרו שזאת מכבסת מילים, אז אם זאת מכבסה כדאי שיהיה מרכך וזה מה שזה. אז הערב הזה הקואליציה ורוטמן מציגים מתווה חדש, ימונו אך ורק שני שופטים על ידי הקואליציה, כשהרכב הוועדה למעשה כן יאפשר רוב לקואליציה. שמרנו על העקרונות שאיתם יצאנו לדרך, עמדנו על הערכים שבשמם נבחרנו, הבאנו תיקון משמעותי ויסודי לדרך העבודה ולהרכבה של הוועדה לבחירת שופטים. בהקשר הזה, מה שהיה לא יהיה עוד.